הפטרת וירא. ואישה אחת מנשי בני הנביאים צעקה אל אלישע לאמור, עבדך אישי מת, ואתה ידעת כי עבדך היה ירא את אדוני, והנושה בא לקחת את שני ילדיי לו לעבדים. ויאמר אליה אלישע, מה אעשה לך? הגידי לי, מה יש לך בבית? ותאמר, אין לשפחתך חול בבית, כי אם אסוף סמן. ויאמר, לכי שאלי לך כלים מן החוץ, מאת כל שכנייך כלים ריקים אל תמעיתי. ובאת וסגרת הדלת בעדך ובעד בנייך, ויצקת על כל הכלים האלה והמלא תסיעי. ותלך מאיתו ותסגור הדלת בעדה ובעד בניה, הם מקישים אליה והיא מוצקת. והיא כמלות הכלים, ותאמר אל בנה, הגישה אליי עוד כלי. ויאמר אליה, אין עוד כלי. ויעמוד השמן, ותבוא ותגד לאיש האלוהים. ויאמר, לכי מכרי את השמן ושלמי את נשייך, ואת ובנייך תחי בנותר. ויהי היום ויעבור אלישע אל שונם, ושם אישה גדולה, ותחזק בו לאכול לחם. ויהי מדי עוברו יסור שמה לאכול לחם. ותאמר אל אישה, הננה ידעתי כי איש אלוהים קדוש הוא עובר עלינו תמיד. נעשה נעל יד קיר קטנה, ונשים לו שם מיטה ושולחן וכיסא ומנורה. והיה בבואו אלינו יסור שמה. ויהי היום ויבוא שמה, ויסר אל העלייה וישכב שמה. ויאמר אל גחזי נערו, קרא לשונמית הזאת. ויקרא לה ותעמוד לפניו. ויאמר לו אמור נא אליה, הנה חרדת אלינו את כל החרדה הזאת מלעשות לך. היש לדבר לך אל המלך או אל שר הצבא? ותאמר, בתוך עמי אנוכי יושבת. ויאמר, ומה לעשות לה? ויאמר גחזי, אבל בן אלה ואישה זקן. ויאמר קרא לה
ויקרא לה, ותעמוד בפתח, ויאמר למועד הזה, כעת חיה את חובקת בן, ותאמר על אדוני איש האלוהים, אל תחזב בשפחתך. ותהר האישה ותלד בן, למועד הזה כעת חיה אשר דיבר אליה אלישע. ויגדל הילד ויהי היום, ויצא אל אביו אל הקוצרים, ויאמר אל אביו ראשי ראשי, ויאמר אל הנער שאהו אל אמו, וישאהו ויביאהו אל אמו, וישב על ברכיה עד הצהריים, וימות ותעל ותשכיבהו על מיטת איש האלוהים, ותסגור בעדו ותצא, ותקרא אל אישה ותאמר שלחנה לי אחד מן הנערים ואחת האתונות, וארוצה עד איש האלוהים ואשובה. ויאמר מדוע את הולכת אליו היום, לא חודש ולא שבת, ותאמר שלום, גואלנו אדוני צבאות שמו, קדוש ישראל.